השופטת בדימוס ורדה אלשיך חוברת לעבוד אצל לב לבייב. לפני 6.5 שנים היא אישרה את הסדר החוב של אפריקה ישראל שבשליטתו. עכשיו היא תמשוך משם מזכורת. אז למה יש לנו תחושה שאנשים פחות מתרגשים מסיפורים כאלה? זוכרים את שיטת השקשוקה? כוכב הסרט ההוא היה ניר גלעד, החשב הכללי באוצר שמונה למנכ״ל החברה לישראל. זה קרה אחרי שהוא בעצמו הוביל את מהלך ההפרטה של בתי הזיקוק וחברת צים שהפכו לאבני הכתר של משפחת עופר. אז הארץ עוד שערה וגעשה, אבל מאז נכנסנו לסרחור מרוב דלתות מסתובבות. אודי ניסן, מי שהיה הממונה על התקציבים במשרד האוצר, מונה ב-2012 לכהן כיושב ראש חברת דלק ישראל שבשליטת יצחק תשובה. רוני חזקיהו, המפקח על הבנקים שבחן את ההלוואות שנותנים הבנקים לטייקונים, כמו תשובה, הפך ליועץ של תשובה. ורק לאחרונה מינה אותו תשובה יועץ חדש, גיא רוטקוף, מנכ"ל משרד המשפטים לשעבר. תשובה למד את הפטנט הזה מנוחי דנקנר. הטייקון שהתרסק גייס בעבר לקונצרן IDB שלו כמעט את כל צמרת הרשות לניירות ערך. בעצם, אין כמעט חברה גדולה במשק שלא התחמשה במשרתי ציבור שהחליטו לחצות את הקווים. אז למה אנחנו מתעקשים להתרגש מהאיחוד בין ורדה אלשיך ללב לבייב? אולי כי הפעם לא מדובר בנערי אוצר שמחפשים קריירה שנייה. אולי כי הפעם זו שופטת בדימוס, בת 72, ממילה של לוחמת צדק, שמחליטה לנצל את ימיה כפנסיונרית דווקא בשביל לעזור לטייקון במצוקה.